חז"ל לימדו אותנו יסוד מאוד גדול בלימוד המגילה, שכל מקום שכתוב המלך, יש לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא. כתוב במגילה, ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? המן, זה, רבנו ארי כותב, זה אחד מהשורשים של התאומה הכי גבוהים שהיו. מבחינת בן אדם בעולם הזה, המן היה תמה ומושרש במקום מאוד גבוה בכוחות התאומה והסיטרה אחרה. האמן אומר בליבו, המלך חפץ, למי המלך חפץ לעשות יותר, יותר, יקר יותר ממני? זאת אומרת שהקליפה מאמינה שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לה יקר. ויש אמונה כזאת בעולם, שאפשר לראות את זה בכל מיני בחינות, שזה כמובן שזה הכל הטעיה מלמעלה, שהכוחות התאומה חושבים שבאמת הקדוש ברוך הוא בחר בהם ורוצה אותם. אמנם כל זה למעשה זה לא קשור אלינו, מכיוון שזה רחוק מאיתנו. אבל בספרים הקדושים כתוב, כל מה שיש בעולם יש בלב האדם היהודי. כמו שאומר שלמה המלך בקהלת, את העולם וגם את העולם נתן בליבם. פירוש הדבר שכל העולם נמצא בתוך בליבנו. ויש בחינה כזאת של יצרה שבתוכנו, שמאמין שבאמת הקדושה ואנחנו לא חשובים, והתאומה והגויים והמצליחים של העולם הזה, שזה הכל הצלחה של שקר, היא באמת חשובה בעיני הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי אנחנו רואים בהטעיית העולם, במדמה של העולם הזה, אנחנו רואים רשעים מצליחים, הגויים מצליחים, עוצמות, עושר, הצלחות טכנולוגיות, ואז יש בחינה של התפעלות בתוכנו שאנחנו מקבלים באמת רושם שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה אותם. אומר רבנו, מה זה עושה לאדם? מאוד מאוד מחליש אותנו. אנחנו לא שמים לב ליצר הרע הזה, כי זה ויאמר המן בליבו. ובתוך עומק הלב שלנו יש אמן קטן שאומר לנו, באמת מי שחשוב בעיני הקדוש ברוך הוא זה מצליחי העולם. אנחנו צריכים הרבה הרבה תפילה לקדוש ברוך הוא לדעת, עכשיו בגלות האחרונה עם ישראל סחוף ודבוי. אנחנו הרבה ביזיונות עוברים, הרבה כישלונות עוברים, עובר עלינו הרבה מאוד דברים. אבל צריך לדעת, מי שחשוב באמת בשמיים זה רק עם ישראל, וזה רק האדם היהודי שמתחזק באמונה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.